אני לא הייתי מציע בשום מקום, אבל במיוחד בארצות הברית לא הייתי מציע לישראלי לעסוק בסמים. זה המקום הגרוע בעולם מכל הבחינות. העונשים אללה ירחמו, והתנאים בבית הסוהר, מי שחושב שבארצות הברית ארץ החופש, אם הדמוקרטיות, היא כך מתנהגים בבית סוהר, טועה בשורש. בתיקים כאלה יושב ג'ורי, יושבים מושבעים. עכשיו רק תדמיין לעצמך מי יושב שם. בדרך כלל תהיה שם אישה שחורה, תהיה שם גברת פורטוריקנית, או אדם אחר מהאיים שגר בארצות הברית. עכשיו תתאר לך מאשימים ישראלי בהברחה של אקסטזי. אותה גברת שיושבת בחבר המושבעים, הבן שלה הוא מכור על סמים, הוא מסתובב ברחובות. מה עובר בראש לאותו פורטוריקני שגר בארצות הברית, שבן דודו מת ממנת יתר? הם בטח אומרים לעצמם, תראה, אלה הם אפילו לא גרים פה.